מה שאדם משקיע חוזר אליו זה שלו. יש צורך לחבר בין מדע ליהדות כדברים שיכולים לחיות יחתיו ובצוותה. אנחנו קודם כל כל כך שמחים שהעיר הצליחה לתת לבית הספר בשנת ה-13 מבנה ראוי בשכונה מדהימה, במרחב, בקמפוס לימודי יפה יפה. האיש והאגדה של מדעים ויהדות, הפכת חזון למציאות. הרוח מאחורי המפעל החינוכי המרשים הוא הרב בן ציון בנצי נורדמן, בוגר ישיבות שהוסמך לרבנות והוראה. במשך שנים הרב נורדמן התעקש להגשים את חזונו להקמת מרכז חינוך פלורליסטי. הקדוש ברוך הוא אוהב את אלו שעמלים, אלו שאיכפת להם לחנך ילדים וילדות לדרך השם. אלו שאיכפת להם לחנך אותם, לגדל אותם במדעים על פי היהדות. אני עושה לי מנגינות מחלומות, מחלומות ונשמות אשר כמו יונים ומות לעשות בין צחוק ויגונות. אני עומד כאן ומסתכל על הנעשה מסביבי ונראה לי הדבר כחלום ממש. לא יאומן כי יסופר שבתקופה כה קצרה נעשתה במקום הזה מהפכה כה גדולה. תודה לקהל היקר, והגענו בעצם לעיקר העיקרים, הילדים היקרים. יחד עם כל